אהלן, קוראים לי בר הדדי ואני מאמנת אנשים להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. הרבה פעמים אנשים שנמצאים במצב של חרדה בעיקר, או דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, חוששים שהם משתגעים. ואז תמיד השאלה היא, איך אני יודע שאני לא משוגע? אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. הפחד להשתגע, הפחד הגדול של רוב האנשים שסובלים מדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אולי אני משוגע, אולי אני אשתגע, אולי ייקחו אותי עכשיו לבית חולים פסיכיאטרי ויאשפזו אותי בכפייה, הולכים לקשור אותי למיטה, כל החיים שלי אני הולך להיות משוגע, אולי אני משוגע ומוזר ואף אחד לא אומר לי את זה, ואולי רק אני לא יודע את זה, אולי אני לא שם לב, איך אני אדע שאני לא משתגע? אז רגע. בואו נגדיר מה זה משוגע. משוגע זה אדם שלא עומד בבוחן מציאות. זאת אומרת, בוחן מציאות זה אומר שאני רואה דברים שאין אותם במציאות, שרק אני רואה אותם. או אני שומעת דברים שלא קיימים במציאות. עכשיו זה לאו דווקא אומר שהשתגעתי, אבל זה אחד הקריטריונים החשובים. אז בדרך כלל זה מסווג לסכיזופרניה, אם אני רואה דברים שלא קיימים במציאות, אז כמובן שצריך לעשות את כל התהליך של הבדיקה וכו' וכו' וכו'. הרבה אנשים שסובלים מדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה וחרדות, הם חוששים שהם משתגעים. בוחן המציאות הזה הוא אחד החשובים. האם אתם מדמיינים איזושהי דמות, זאת אומרת אתם רואים בעיניים שלכם דברים שרק אתם רואים אותם? האם אתם שומעים דברים שרק אתם שומעים אותם? אם כן, צריך לגשת לפסיכיאטר, לעשות אבחון, לבדוק. מה קורה? יכול להיות שפשוט התאמה של כדור אחר, שינוי מינון, או בכלל כדורים פסיכיאטריים, יוכלו לפתור את זה. אבל אני רוצה שתזכרו את הדבר הזה, כאנשים שחוששים להשתגע, כי באמת הרבה אנשים במצב של דיסוציאציה, שזה בעצם דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, חוששים להשתגע. ויש את המשפט המוכר שאומר, המשוגע לא יודע שהוא משוגע. אבל איכשהו זה עדיין לא משכנע אנשים. אז אני רוצה ששימו לכם את המחשבה הזאת בראש ותזכרו אותה. בשביל להיות משוגע, דבר ראשון, הדבר החשוב העיקרי הוא שאתם לא עוברים בוחן מציאות. זה אומר שאתם מדמיינים דברים או מדמיינים קולות שאחרים לא רואים או שומעים. ברגע שלא עוברים בוחן מציאות, אז מתחילים לבדוק חשש שאולי יש איזשהו שיגעון. במצב של דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אין דבר כזה שאני מדמיינת דמויות או דברים שאנשים אחרים לא רואים. עכשיו, כשאני אומרת מדמיינת, זה לא אומר במחשבות שלי, כי ברור שהמחשבות שלי מאוד שליליות, ומדמיינות כל מיני דברים ותרחישים מאוד מאוד מפחידים שלא מתקיימים במציאות. אבל השאלה, האם אני רואה במציאות משהו שאחרים לא רואים, או האם אני שומעת משהו שאחרים לא שומעים, וזה כאילו מתקיים במציאות. במצב של דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אין את זה. ולכן דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה לא מוגדר כשיגעון, כלהשתגע, כלאבד את עצמכם, אלא זה פשוט מצב שנובע מחרדה מאוד גבוהה. בגלל זה גם אנשים שסובלים מדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה והולכים לפסיכיאטר, מקבלים בדרך כלל סיווג של חרדה ודיכאון, או רק חרדה או רק דיכאון. כי דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה as is, כמו שזה, זה לא בעיה בפני עצמה, לפחות מבחינת ההגדרה הפסיכיאטרית, אלא זה תוצאה שמגיעה ממשהו מסוים. צריך לפתור את המשהו המסוים הזה, ואז כמובן גם התוצאה הזאת, גם התחושה של הניתוק, גם היא תיעלם. האם זה ענה לכם על השאלה? עדיין חוששים שאולי אתם סובלים משיגעון? מוזמנים לכתוב לי כאן בתגובות, מבטיחה לענות לכם. וכמובן, לא לשכוח ללחוץ לייק וללחוץ להירשם כמנוי לערוץ, וניפגש בסרטון הבא. ביי!